בוקר טוב לידידי צביקה יחזקאלי. שלום, בוקר טוב ניסים. בוא נדבר על איראן. ראש הממשלה נפגש אתמול עם שר החוץ האמריקאי פומפאו, והנושא המרכזי היה איראן, כשהאמריקאים מדווחים על הערכות איראנית למתקפה באזור. מה קורה, צביקה? תראה, קודם כל מה שקורה שדוחות אמריקאים מעידים על כך שהאיראנים מוכנים לעוד מתקפה, מתקפת התגרות, בוא נאמר כזו אחת שאנחנו כבר מכירים ממה שהיה. איך זה קורה? למה האיראנים מקדמים טילים לכיוון תימן, לכיוון עיראק? אגב, יש דיווח שנתפס אפילו חלק מהמשלוח הזה ומשלוח אחר עבר, כיוון שהנוסחה הזו, שככל שהאיראנים לחוצים בבית שלהם מסנקציות ומהפגנות על, על יוקר המחיה ועל, ועל הדלק, ההנחה הייתה שככל שהאיראנים עסוקים בבית שלהם, הם יהיו פחות תוקפנים בחוץ. זו הנחה מוטעת, זו הנחה מוטעת של ארצות הברית, ולכן הפגישה הזו, ולכן הלחץ האמריקני. הם הבינו שככל שהאיראנים נדחקים בביתם, הם הופכים להיות יותר תוקפנים באזורם. וזה הסיפור של המתקפה הבאה שתהיה, וזה גם עניין של זמן ניסים. האיראנים מבינים שכוחם נבנה בהתגרות במערב, באינטרסים ישראלים, בעיקר אינטרסים אמריקאים במפרץ, באינטרסים ערביים מפרציים, שם הם בונים את הכוח שלהם, כך הם בונים את ההרתעה. הרי ברור שארצות הברית של טראמפ לא רוצה להתעסק מבחינה צבאית באיראן, הם מעדיפים את הסנקציות, אבל זה עובר דרך התגרות. תסתכל על מפת תפוצת הנשק של איראן, הם מפיצים טילים בינוניים, בטווח בינוני באזור עיראק, הם מעבירים חלקים של טילים מתקדמים לתימן, הם מעבים את הקיום שלהם ואת הנוכחות שלהם בסוריה, וזה לא נעצר. אני חושב שהמתקפות הישראליות או הזעקות האמריקניות לא עוצרות את האיראנים. זו השורה התחתונה של מה שקורה כרגע. רגע, אבל כשאתה מדבר על כך שהאיראנים מוכנים, נערכים לעוד מתקפת התגרות, זה יכול להיות גם מכוון אלינו? זה יכול להיות גם מכוון אלינו. אל תשכח שאנחנו עדיין בכוננות איראן. אני אזכיר לך שיש לנו עדיין חשבון עם האיראן במתקפה האחרונה בסוריה, שהם ירו כמה טילים לחרמון. ישראל יצאה במתקפה נרחבת של, יש אומרים, 15 עד 20 אנשי משמורות המהפכה. מה, אתה חושב שהאיראנים שכחו את זה? מה, קאסם סולימני נרדם? לא. יש את המשפט שאומר לכמה מוגשת קר, לא קר מאוד בהקשר של האיראנים. כלומר, אתה אומר שישראל צריכה להיערך לאפשרות כזאת? כן, אני חושב שישראל כבר נערכת לאפשרות כזו, כי אנחנו יודעים שרף הנקמה, האנרגיה, הרוח הגבית, הנוסחה ההפוכה, שככל שאנחנו לחוצים בבית, הם תוקפלים יותר בחוץ, ישראל כבר יודעת את זה ונערכת, ותסתכל על כל התוכות, ממש, זה לא, לא צריך תוכות סודיים לראות שההתנהגות, גם של האמריקנים וגם של הישראלים, אומרת נקודותיים. האיראנים, הדרך לסוג של מתקפת התגרות. אין אני יודע מה תהיה עוצמתה, אין אני יודע איפה זה יהיה בדיוק, אבל אנחנו ראינו כאלו כמה מתקפות לאורך השנה הזו, לפחות 6 מתקפות. אני אזכיר את הגדולה שביניהם על מתכננת בסעודיה, לפני כן היה הפלת כתפם אמריקאי, והטבעת ספינות בפיצוצים חשודים במצרי הורמוז. יש הרבה הרבה דרכים להתגרות, עם חתימה, בלי חתימה, מה שכן אנחנו צריכים להבין שהאיראנים שוקדים על זה, וככל שההפגנות אנחנו חושבים, ראש הממשלה אמר, צריך לנצל את ההזדמנות שהשלטון האיראני חלש בבית, כדי לנצל את זה כלפי איראן. קודם כל הייתי אומר לו שזה כבר מאוחר מדי, כי בעצם האיראנים טבחו והרגו מאות מפגינים. אתה יודע שבניו יורק טיימס התפרסם השבוע סיפור מזעזע על 100 מפגינים שמצאו מסתור בתוך שדה קנה סוכר, וחשבו שאנשי משמורות המהפכה לא רואים אותם. הם הקיפו אותם בשקט וטבחו שם את כל 100 בירי רצחני, עד שבאו בני משפחותיהם בסוף היום ופינו את הגופות. זו איראן של היום, ואם מישהו חושב שההפגנות שם יחלישו אותם, זה בדיוק קורה ההפך. שים לב שככל שאיראן נחנקת מבחינת הסנקציות, היא יותר תוקפנית לאזור. שים לב לאינפלציה הגדולה במספר המתקפות באזור נגד אינטרסים ישראלים, ערבים ואמריקאים. אז אם אני מסכם, אז הכותרת שלך היא שישראל נערכת למתקפה, או צריכה להיערך למתקפה איראנית. בוודאי, גם הישראלים וגם האמריקנים נערכים לסוג של תגובה איראנית שבאיזשהו טווח של זמן בו תבוא. תודה רבה לך, צביקה יחזקאלי, ואני מחכה לך בפינה שלנו על פרשת השבוע. תודה. תודה.